זהו המרעד, מפלצת ששוקלת 30 טון וכל תכליתה היא לבצע רעידת אדמה מבוקרת. המטרה לסייע בגילוי חללים תת-קרקעיים באמצעות גלים ססמיים שחוזרים מעומק של מאות מטרים ואף מספר קילומטרים בבטן האדמה לחיישנים האלה שנעוצים בקרקע. המרעדים הללו ששייכים למכון הגיאופיזי לישראל היו חוד החנית במבצע מגן צפוני. שנים של ניסיון בגילוי משאבי טבע בארץ ובעולם ומומחיות של הגיאופיזיקאים מהמכון סייעו לכוחות צהל לאתר את כל שש המנהרות של חיזבאללה. הנתונים הועברו מהחיישנים לאלגוריתם שאיבד אותם לגילוי הסופי ומשם לחפירה ולהשמדת המנהרה. המרעדים הללו תורמים את חלקם מרעיד האדמה גם לגילוי מנהרות חמאס בדרום כחלק מפריצת הדרך הישראלית לאיתור מנהרות חודרות.